שלום לכם וצהריים טובים. 5 ימים לבחירות ואת הקרב הסיזיפי בתחתית הרשימה מנהל מי שהיה הסינדרלה של הבחירות האחרונות, יושב ראש כולנו, שר האוצר משה כחלון. מי שהיה אחד האנשים החזקים ביותר במערכת הפוליטית ב4 השנים האחרונות, הסמל החברתי האולטימטיבי, מגן שלטון החוק, נאבק לעבור את אחוז החסימה. החדשות הרעות מבחינתו הן שזה יכול להימשך ולהידרדר, על פי סקרים מצביעה ומפריחים ביותר, כלומר בקושי רבע מהם בטוחים שיצביעו לו. זה אומר שעד ליום הבחירות ואפילו לרגע ההצבעה הם עדיין התנדנדו. זו הסיבה שגם בכחול לבן וגם נתניהו לוטשים עיניים אל עבר האלקטורט שלו. מפלגת גנץ, שהתקשתה להביא מנדטים מימין, שוקלת ברגע האחרון להתנפל עליו ולשתות את מעט המנדטים שעוד נותרו לו, אבל לא רק הם, כחלון בחולשתו הוא טרף קל גם עבור נתניהו והליכוד. אכזרית וערמומית היא הפוליטיקה, ובמקרה של כחלון זה נכון 7. לכאורה הוא היה שר אוצר נדיב ופעיל שניהל ב4 שנים כלכלת בחירות, התאמץ להוריד את מחירי הדירות רק כדי לגלות שזה לא דומה בכלל לשוק הסלולר ושהטיקט החברתי כבר לא טרנדי. זה מה שמגלה עכשיו גם אורלי לוי עם מפלגת גשר. כחלון הוא פוליטיקאי פיקח שמודע היטב למצבו ולכך שאיבד את מגע הקסם, ומנהל עכשיו קרב בלימה מתסכל של להיות או לחדול. לכל זה יש כמובן השפעה על תוצאות הבחירות. השאלה הגדולה היא האם כחלון יצליח לשרוד או שמפלגת כולנו סיימה את תפקידה בפוליטיקה. פרלמנט צהריים, מתחילים. שלום שוב, אנחנו פותחים עם הכותרת של הבוקר הזה שמגיעה ממוסקבה. שם ראש הממשלה בנימין נתניהו נפגש עם נשיא סוריה ולדימיר פוטין, שחשף שרוסיה סייעה באיתור גופתו של זכריה באומל, חלל צה"ל. יניר קוזין נמצא ברוסיה. שלום יניר. שלום, מזל כן, ראש הממשלה בנימין נתניהו מבקר כאן בביקור בזק במוסקבה, כמו מה שנראה ביקור הכרת תודה כלפי הרוסים. במהלך הפגישה של נתניהו ופוטין אנחנו בעצם נחשפים לדרך בה הובאה גופתו של זכריה באומל בחזרה לישראל. אנחנו מבינים שראש הממשלה נתניהו פנה לפוטין כבר לפני 2 כדי שיסייע בעניין הזה. אנחנו כמובן יודעים שהרוסים חולשים על מרבית השטח בסוריה, לכן להם גישה למקומות וגם ככל הנראה בסופו של דבר לקברו של זכריה באומל. הנשיא פוטין חושף כי הדבר נעשה במאמצים גדולים של הכוחות הרוסים בשיתוף הכוחות הסורים, שזו נקודה מעניינת להתעכב עליה, כאשר הרוסים בעצם מגייסים את הסורים להביא חזרה לישראל חלל ישראלי. מלבד כך, אנחנו מבינים שראש הממשלה נתניהו ופוטין שוחחו על הנושאים האלה זמן רב. נתניהו החליט, או שמערכת הביטחון החליטה בסופו של דבר לחשוף את העניין הזה ולהביא את זכריה באומל לקבר ישראל כבר השבוע. במשלחת של נתניהו נמצאים כאן קצינים רמי דרג, ביניהם ראש אכ"א מוטי אלמוז וגם ירון בלום, מתאם השבויים והנעדרים, כך שכבר בתחילה הבנו שזאת המטרה העיקרית של הפגישה בין פוטין לנתניהו. בוא נשמע דברים שאמרו שני המנהיגים בפתח הפגישה שלהם. За это время они подняли 120,000 останков советских воинов и установили имена 6,000 воинов, которые считались пропавшими без вести. Такая же судьба, насколько я понимаю, была и у израильского солдата Захария Баумеля, который погиб в 1982 году и считался пропавшим без вести. Как вы знаете, наши военные вместе с сирийскими партнерами установили место его захоронения. לפני שנתיים פניתי אליך בבקשה אישית שתעזור לנו למצוא את השרידים של החיילים, כולל את זכריה באומל, מתוך השותפות הגדולה בערכים של ראות לוחמים ואחוות לוחמים. ואתה נענית מיד. אתה אמרת שאתה תפעל בזה באופן אישי, אתה הפעלת את אנשיך שעשו עבודה יוצאת מן הכלל,
ולפני ימים אחדים הבאתם לנו את שכר הבן, זיכרונו לברכה, לארץ, הוא התאמן לירושלים היום בלילה. אני רוצה להודות לך, ידידי, בשמי ובשם עם ישראל, על מה שעשית, על הידידות האמיצה בינינו, שהיא חשובה מאוד למדינתנו, היא חשובה מאוד ליחסים בינינו, אבל אני חושב שכאן היא מתעלה לבטא ערך משותף גדול שמאחד את שני העמים שלנו. ואני מבקש להודות לך בשם עם ישראל כולו. תודה לך. ספסיבו. כן, אז לאחר הפגישה בין השניים נערך במשרד ההגנה הרוסי טקס מיוחד, הורדת הדגל לחצי התורן, ובנוסף הובאו לישראל חפצים, שרדים נוספים של שכריה באומל, כך נאמר לנו מהקרמלין, מלבד כאמור גופתו שנמצאת בישראל. בשעה 19:00 יובא באומל לקבורה, ראש הממשלה נתניהו השתתף בהלוויה, זאת תוכניתו, זאת המטרה. לכן הביקור הזה הוא ביקור קצר, ביקור תודה, הכרת תודה לרוסים, שמענו את זה גם מנתניהו, ובעצם נתניהו רוצה להמחיש כאן 5 ימים לפני הבחירות את המערכת היחסים המיוחדת שנרקמה בינו לבין פוטין ובכלל בין ישראל לבין רוסיה, שהצליחה בסופו של דבר גם להביא את שכריה באומל, זיכרונו לברכה, לקבורת ישראל. תודה רבה ליניר, ואנחנו לעניין הבא, באותו עניין. אי אפשר היה שלא להתרגש אתמול כשהתברר שגם לאחר 37 שנים, מדינת ישראל תעשה הכל כדי להחזיר אליה את חלל צה"ל, במקרה הזה את גופתו של זכריה באומל, זיכרונו לברכה, אחד הנעדרים מהקרב המפורסם בסולטן יעקוב במלחמת לבנון הראשונה. ואנחנו אומרים צהריים טובים לרב יובל שרלו, שלחם בקרב סולטן יעקוב והכיר את משפחת באומל. שלום רב יובל. שלום וברכה. אז אתה ליווית בעצם את משפחת באומל בשנים שעברו מאז המלחמה. אתה נלחמת באותו קרב, נכון? כן, אבל לצערי לא. זאת אומרת, נלחמתי בקרב הזה, ותכף נחזור לזה. העבודה שלי לא הייתה מול המשפחה, לבושתי. היא הייתה בעיקר מול הצבא ומול דעת הקהל, שלא להזניח ולא לשכוח. אז בואו רגע נחזור 37 שנים לאחור. בעצם זה היה אחד הסיפורים הכואבים של מלחמת לבנון הראשונה, שליווה את מדינת ישראל הרבה שנים, ודומה ששכחנו מזה, נכון? הדבר נשכח בדעת הקהל, ו... לפתע פתאום אתמול, כולנו מתבשרים על זה, אתה זוכר את התחושה מאתמול? מה הרגשת? אני טלטלה עזה, ב-37 שנים האחרונות, כל בערך 10 שנים, היה איזשהו פיק של תזכורת, תחקיר או סרט או משהו מעין זה, ובעיקר העובדה שלפני כמה חודשים, התפרסמה ידיעה שהצבא או משרד הביטחון החליטו לעצור את המאמצים, שזהו, שכבר אין תיקוי, וזה כמובן היה מציס מאוד. ואז שבאה הידיעה אתמול בערב, אז הידיעה אתמול בערב היא מאוד מאוד משמעותית ומאוד מטלטלת. ושוחחת עם אמו של שכריה? לא. לצערי, אני אמרתי, אין לי כל כך לך... משפחה. לא. אבל ברמה, אתה יודע, ברמה הלאומית, התחושה הזאת או ההבנה הזאת שמדינת ישראל באמת יש לה מחויבות להחזיר הביתה, גם עשרות שנים אחרי חייל שנלחם, זה משהו שמייחד אותנו, נכון? זו נקודה מאוד מרכזית בשלושה מעגלים. קודם כל, אנחנו חייבים לעשות את זה כלפי המשפחות, כלפי הנפגעים, כלפי כל אחד, צריך לדעת שמוסרית, ערכית, הוא לא יופקר. יש לזה מעגל שני, הוא מעגל חשוב, מעגל מורלי, לאומי, צבאי, שחייל שיוצא לקרב, בוודאי זה גם מעסיק אותו, מה יקרה אם? והוא צריך לדעת, אם חס וחלילה יקרה משהו, אנחנו לא ננוח ולא נשקוט, כמובן שאם הוא חי זה סיפור אחד, אם אנחנו יודעים על מותו זה סיפור שני, ואם אנחנו לא יודעים, אנחנו לא נפסיק. וזה נכון ביחס היום לרון הרד ולגיא חבר ולגולדין ולאורון ולכמובן קץ
פלדמן שנמצאים בסוריה, ועוד בכלל נהדרי מלחמת יום הכיפורים. הדבר השלישי הוא באמת במישור הלאומי, יש משהו מיוחד שדווקא בזמן בחירות ופלגנות וקרבות בוט, משהו ככה, אני מרגיש איזשהו אתוס פואטי, שנזכרנו שאנחנו עם אחד, ושהדבר הזה נוגע לכולם. כן, אבל גם במקרה הזה העניין השתרברב למערכת הבחירות, ונאמר שזה ספין, ו... נכון, מה לעשות? זאת אומרת, אתה אומר, בוא נשים את זה בצד, איך אתה חושב שזה יקדם, לפחות בדעת הקהל, או ישאיר את הסיפור של הנעדרים ממבצע צוק איתן? תראי, תוצאה אחת ודאית היא שהמילה יאוש, או אם מיצוי שבריר סיכוי, תיעלם. תיעלם מהשיח הציבורי, הנה, תמיד שמישהו ירצה לומר, די, מספיק, בלי שפרשה מסוימת תתברר עצומה, יהיה לנו עכשיו מין שם קוד כזה, שיקרא זכריה באומל, ואני באמת רואה בזה חשיבות גדולה. כמובן שמבחינה אמיתית, מבחינה אתית, מבחינה מדינית, צריך תמיד לעשות שיקול דעת, ויש מחיר שמשלמים, יש מחיר שלא משלמים, זה, וזה אין שום ספק, אבל עצם העיקרון שלא שוכחים אף אחד, ועושים מאמצים אדירים כדי להשיב, זה עכשיו שינוי משמעותי מאוד, או תרומה משמעותית מאוד, לדעת הקהל הציבורית, ואני רואה בזה חשיבות עליונה. הרב יובל שרלו, תודה רבה על הדברים האלה. כל טוב, שנשמע בשורות טובות. אנחנו חוזרים לפוליטיקה, 5 ימים נותרו עד לבחירות, ואנחנו אומרים צהריים טובים למספר 2 בכחול לבן, חבר הכנסת יאיר לפיד. צהריים טובים, מזל. דווקא מאוד התחברתי למה שהרב שרלו אמר על זה שבימים האלה של מערכת בחירות באמת תונפת, אין לי ביטוי יותר טוב לצערי, היה משהו בהיזכרות הזאת של הערבות ההדדית ושל הרגע הזה שבו פתאום אנחנו נזכרים שאנחנו ביחד. זה משהו שיכול להוציא ממך גם מילה טובה מול ראש הממשלה נתניהו, שאני מניחה שהוא היה האיש אולי שנתן את ההוראה להוציא את המבצע הזה לפועל, או שלא? בוודאי, איזו שאלה. קודם כל, אני תמיד בירכתי את נתניהו כשעשה דברים טובים. בירכתי אותו לא מזמן כשהיה סיפור של הכרה אמריקאית ברמת הגולן. אותי מעניין מה שטוב למדינת ישראל. אני גם אף פעם לא הייתי מסונב האוטומטים של נתניהו. אני רק חושב שאחרי 13 שנה קרה לו משהו רע מאוד של תהליך של השחתה ושל עייפות חומר שגורמים לדברים כמו פרשת הצוללות וכמו 3 כתבי אישום חמורים. אבל מה ששלו, שלו, אין בעיה עם זה. טוב, תכף נדבר על הפרשות האלה. אני רוצה קודם לשאול אותך על הסיפור של הבוקר הזה שנוגע אליך. קורא לך אבי גבא, יושב ראש מפלגת העבודה, תוותר על הרוטציה. זה יביא את הניצחון גם לכחול לבן, לבני גנץ וגם לגוש. מה אתה אומר לו? א', אני מעריך את דאגתו לכחול לבן, לא שמנו לב אליה. זה סתם, זה ספין של מפלגת העבודה שמודגת מהעובדה שהם לא יודעים להתמודד עם בעיה אחת. הבעיה היא שלאף אחד לא אכפת אם יהיה עוד 3 מנדטים או פחות 2 מנדטים למפלגת העבודה. אבל 3 מנדטים כאלה זה ההבדל בניצחון להפסד, והדבר הכי חשוב עכשיו זה לא שאירן חרמוני ייכנס לכנסת, אלא שבנימין נתניהו יפסיד בבחירות האלה מפני שהגיע הזמן להיפרד ממנו, ויש רק דרך אחת לעשות את זה, זה להצביע לכחול לבן. מה שמפלגת העבודה עושה עכשיו, זה במקום להתעסק בלהפיל את נתניהו, מנסים לפגוע בכחול לבן, לא יצליחו, ואני אגיד לך עוד משהו, גם לא יצליחו לפגוע למרות כל הניסיונות לסכסך בחברות בתוכנו. אנחנו חברים, אנחנו מאמינים אחד בשני, אין דרך לגעת בזה. תגיד, אז זה לא עלה על הפרק בשום דרך בימים האחרונים, בשיחות ביניכם, אולי נבדוק את זה, אולי... לא, עלה פעם אחת. מה? עלה פעם אחת כשבני גנץ עלה לשידור ואמר, אין לי שום כוונות לשבור את הסכם הרוטציה, אני מאמין ביער, יער מאמין בי, ואנחנו הולכים לדרך משותפת. לא, זה ברור לי, השאלה אם בחנתם את העניין בסקרים, כי אולי זה כן נותן. כן, סקרו את זה פעמיים ופעמיים, סקרו את זה בחוץ. לא הדברים שאנשים אומרים, יש לי סקר שאף אחד לא ראה. סקרו את זה פעמיים בחוץ, וזה לא פוגע בסנטימטר בסיכויים של כחול לבן. זה סתם ספין של העבודה, כי הם קצת נכנסו לאיזה ייאוש לא מוצדק. אין להם בעיה שירגעו, הם יעברו את אחוז החסימה, רק אנחנו צריכים מהם, אנשים צריכים לדעת שפתק לעבודה היום, זה פתק שמשאיר את ביבי, ראש ממשלה, והם צריכים להבין
שרק פתק לכחול לבן זה הדרך לשנות את השלטון ולהביא בכלל שינוי ותקווה למדינה הזאת שנורא זקוקה לשינוי ותקווה. טוב, מה שאתה עושה עכשיו, חבר הכנסת לפיד, אתה בעצם יורה בתוך הנגמה, שזה בסדר, אם זה אמור להביא לך עוד מנדטים. אבל השאלה שלי, זה לא אמור להביא עוד מנדטים, זה אמור לשנות את השלטון במדינת ישראל, זו הדרך היחידה לשנות את מדינת ישראל. אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו על זה. אנחנו מטר מהניצחון. עכשיו צריך לעשות צעד אחד, צעד מטר עוברים בצעד אחד. צעד אחד ואנחנו עוברים את המטר, והמטר הזה צריך לעבור אותו ביחד, כי אנחנו מנצחים ואפשר להחליף את השלטון במדינת ישראל. אז כשיצאתם לדרך, המטרה שלכם הייתה בין השאר לשבור את הגושים, בעצם להביא מנדטים מהימין המתון. לא הצלחתם בזה כל כך, ועכשיו אתם פונים אל תוך הגוש. זה פשוט לא נכון. איך את חושבת שאנחנו כל הזמן יותר מ-30 מנדטים והמפלגה הגדולה ומובילים בכל הסקרים? לקחתם את המנדטים של המחנה הציוני ושלך. לא, מפני שאנחנו מביאים מכל המקומות, מפני שלאזרחי ישראל נמאס בכלל מכל ההגדרות האלה. מה שהם רוצים, הם רוצים שאנשים טובים יבואו ויעשו שינוי. הם יסתכלו באמת, את יודעת, באמת, סליחה שאני חוזר, חברתי נורא לרב שרלו ומה שהוא אמר קודם. מפני שאנשים נמאס להם מהגועל נפש. ופה הם רואים קבוצה של אנשים טובים, אכפתים, נלהבים, שאומרים לעצמם, בוא נביא שינוי ותקווה, ואפשר. ואם אפשר, אז צריך לעשות את זה, וצריך לעשות את זה מהמקום הנכון, שאומר בריאות, רווחה, חינוך, הדברים האמיתיים שמעסיקים אזרחים אמיתיים. אגב, בזה אנחנו עוסקים. כל מה שנעשה זה נלך ונעבוד קשה במיוחד בשביל אזרחי מדינת ישראל. אתה מדבר על באמת אחת ממערכות הבחירות הנמוכות ביותר. רציתי לשאול אותך אם אתה מצטער על קמפיין הבגידה של ביבי, ביבי בוגד, ראש הממשלה בוגד, מחר את ביטחון המדינה. לא היה, זה היה בתשדירים שלכם. לא היה דבר כזה, אף אחד מאיתנו לא אמר את המילה בוגד. מה פתאום, זה המצאה של ביבי שמתקרבן? לא, אני שמעתי את בוגי אומר את זה. היה בוגי פעם אמר שפרשת הצוללות גובלת בבגידה בלי לנקוב, יש שם אנשים שעומדים לדין ויעמדו לדין. הוא לא התכוון לנתניהו? Okay. תקשיבי, ראש הממשלה, שאלי את בוגי יגיד לך שלא, אנחנו מעולם לא אמרנו ראש הממשלה שהוא בוגד, אני אגיד לך יותר מזה, זה כמעט מגוחך. הוא אמר בסדרה של מקומות, הוא אמר אני הולך לתבוע את לפיד לדין. אמרתי אין בעיה, אני מסיר את חסינותי, בוא תתבע אותי. לא, כמובן שלא הגיע שום פתק, כי הוא יודע שלא אני אמרתי לו בוגד, לא בני אמר לו בוגד, לא גבי אמר לו בוגד ולא בוגי אמר לו בוגד. אף אחד לא משתמש במילה הזאת חוץ ממנו. היכולת שלו להמציא איזה שקר ואז להאמין לעצמו כדי להיות, להחליט שהוא קורבן, היא פשוט מדהימה. לא אמרנו את זה עליו, מעניין שזה עלה בדעתו. אוקיי, אז בוא נדבר על מהות. אתם אומרים שאתם תנצחו ואתם יודעים איך להביא קואליציה. זה אומר שאתם יודעים להביא את החרדים. אני שומעת אתמול את דרי אומר, הוא מוציא סרטון עליך, סרטון נגדך, מאוד מפחיד, שאמור להראות כמה אתה שונא חרדים. אתם גם אומרים שתקראו לפייגלין לשבת איתכם, ולא הבנתי מה ההבדל בין פייגלין לבין תלמידיו של כהנא. באמת שלא הבנתי. אז בוא תעשה לי סדר, מי השותפים שלכם? בוא אני אעשה לך סדר. הסדר הוא שאני לא יודע, את לא יודעת ואף אחד לא יודע. את מכסה בחירות כבר די הרבה זמן, נכון? היו כמה וכמה מערכות בחירות שכיסית. האם אי פעם מישהו הצליח מראש לחזות מה, איך זה ייגמר? אף אחד מעולם לא. יהיו בחירות, יהיו תוצאות, אנחנו לא יודעים מי יעבור את אחוז החסימה, מי לא יעבור את אחוז החסימה. כל מי שמדבר על גושים ומפלגות, סתם מעניין את עצמו, שזה בסדר לעניין את עצמך. אז רגע, אני רוצה לענות לך. התשובה היא פשוטה. בסוף הבחירות האלה יהיו מנצחים ומפסידים. אם אנחנו ננצח בהפרש של 5 מנדטים ומעלה, אנחנו נקים את הממשלה. אין כוח בעולם שיעצור אותנו מלעשות את זה. אבל אין בן אדם בעולם שבמקביל שיודע איך זה ייבנה, כי אף פעם לא יודעים מראש. אבל השאלה, יאיר לפיד, האם אתה בטוח בזה? הרי לא תוכלו להרכיב קואליציה בלי הליכוד, ואתם פוסלים מראש את בנימין נתניהו. אומרים שאתם לא תשבו איתו, תשבו עם מישהו אחר מהליכוד. אז אתה כן מציב פה איזה שהם תנאים, אז אני שואלת לא, שוב פעם לגבי אחד, לגבי יש תנאי אחד שאכן הצבנו. יש דבר אחד שהצבנו. אנחנו לא נשב עם בנימין נתניהו.
אני לא יושב עם מישהו שיש לו שלושה כתבי אישום על שוחד מרמה והפרת אמונים, וזה עוד לפני החקירה של הצוללות. איך תהיה לכם קואליציה? אני אסביר לך בדיוק. אנחנו נלך ואנחנו ננצח את הבחירות בהפרש גדול. היו עד היום 20 ממשלות. 19 מהם הוקמו באותה צורה. מישהו ניצח בבחירות והקים ממשלה. כשאתה מנצח בבחירות, אתה מקים ממשלה. ככה זה עובד, ככה זה עובד באמת. כל היתר, זה בסדר שפרשנים מתפרנסים. אני לא נגד זה שתהיה לך ולאחרים פרנסה. רק את יודעת, ואני יודע שאף אחד לא יודע מראש איך תיבנה ממשלה. חוץ מדבר אחד, מי שינצח יקים את הממשלה. אם ננצח בהפרש של 5 מנדטים, ואנחנו מטר מזה, אנחנו נקים את הממשלה. אתה גם בטוח בשאר השותפים שלך, כולל בני גנץ, שאתם נשארים מאוחדים בכל תרחיש. גם אם אתם לא מנצחים את הבחירות, זה תרחיש קיים, אתה יודע, אנחנו לא יודעים, כמו שאתה אומר. אתם נשארים ביחד. קודם כל, אנחנו נשארים ביחד, כי אנחנו מאמינים אחד בשני, אנחנו מאמינים אחד בשני. אנחנו חברים, שזה, את יודעת, זה ערך כזה שכולם חושבים שהוא לא חשוב, בעיניי הוא כן חשוב. לא יודעת, שמעתי את בני גנץ חשדן קצת. כן. אז הוא אמר פעם בזמן באיזו הקלטה שאף אחד לא יודע ממתי היא יצאה, ודיברנו על זה כמו שאנחנו יודעים לדבר על כל דבר. זה מעניין, זה שאנחנו כבר, את יודעת, הציבור הישראלי לא מסוגל לזהות את הדברים הכי בסיסיים כשהם מונחים בפניו, כמו למשל, אנשים טובים שרוצים דברים טובים ומוכנים ללכת דרך ארוכה ביחד בשביל שזה יקרה. מה שאותי מטריד זה מה יקרה לחברה הישראלית. אני לא יודע, שמעת הרעיון של נתניהו אצל קרן מציאנו? שמעתי. ראיתי, וראית צפיתי. וראית את מסיבת עיתונאים שלו עם קפטן ג'ורג'? כן. אני אגיד לך מה מאחד בין שני האירועים האלה. היה לו המון זמן על המסך, לא עלה בדעתו להגיד מילה לא על זה שיש קריסה בחדרי המיון וצריך להשקיע שם לפחות 12 מיליארד טוב, שקל. טוב, אני נאלצת להיות הסנגורית שלו. רגע, לא, אני, הוא לא נשאל על זה, כן. אז מה, גם עכשיו את לא שאלת אותי על זה שאת רק על פוליטיקה, אבל היות נכון, ובוער בי להוריד את יוקר המחיה, והיות ובוער בי לטפל בבריאות, והיות ובוער בי החינוך של הילדים שלנו, אז על זה אני מתעקש לדבר. אז אתה יודע מה, בוא נשאר עם בנימין נתניהו, ואני רוצה לשאול אותך, אמר בני גנץ של כל הסיפור הזה... כאילו לא בא לך לדבר על חינוך ובריאות ורווחה. בא לי לדבר על חינוך, בריאות ורווחה, אבל אני גם רוצה להישאר איתך בארטקור הפוליטי כרגע, כי אני חושבת שהוא גם מעניין. זה מדהים. נכון ששנינו יודעים שאת הציבור הישראלי, הארטקור הפוליטי ממש לא מעניין. מעניין מאוד, מעניין מאוד. בוא, הנה, הוא ממש רוצה לדעת למה הסבתא שלו יושבת 4.5 שעות במיון. אני מאתגרת אותך עם שאלה שלדעתי מאוד תעניין. אמר בני גנץ, יושב ראש כחול לבן, שכל הסיפור של סחריה באומל הוא ספין בחירות. זה מה שאתה מרגיש? גם? במקרה אני שמעתי את הרעיון הזה. המראיין אמר לו, תגיד, יכול להיות שזה ספין בחירות? אז הוא אמר, יכול להיות שזה ספין בחירות. זה לא שהוא יזם אמירה כזאת. והמיד אמר, אבל הדבר החשוב באמת, הוא העובדה שכולנו כל כך שמחים שסחריה באומל סוף סוף הגיע לקבורה בארץ ישראל, וזה אכן הדבר החשוב באמת, וכולנו צריכים להיות יותר זהירים, בכלל בכבודם של המתים, ובית לי, בערך הזה שאנחנו, של הערבות ההדדית בינינו. תגיד, יאיר לפיד, אתה עדיין מנהל הקמפיין? כן. ואתה מרגיש שהכל בשליטה? כי ככה נראה שהמסרים מפוזרים בימים האחרונים. אני לא חושב ששום דבר מפוזר. תראי, אני אגיד לך משהו. גם הסקרים ככה... שום דבר. את יודעת, מאז שעשינו את האיחוד, היו 48 סקרים, ב-44 לדעתי אנחנו מובילים, כולל אתמול בוואלה בסקר גדול. והיא לכך, כנראה משהו אנחנו עושים בסדר. זה הפך להיות בחירות של שתי מפלגות. וזה אכן בחירות של שתי מפלגות, ובגלל זה כל כך קריטי שאנשים יבינו שפתק לעבודה זה בעצם פתק לביבי, ופתק לישראל ביתנו זה פתק לביבי, ופתק לכולנו זה פתק לביבי. מה שצריך לעשות זה להצביע כחול לבן. המסר הזה ממוקד, אני כאמור, אנחנו מטר מהניצחון, בואו נעשה את המטר האחרון הזה. טוב, יצא לך לראות ארץ נהדרת אתמול? רק את הקצה של הקצה, כי אני עובד. מה היה? ירדו עליך שוב? אתה יודע, ירדו עליך שוב עם כל העניין של הדרגות והפלאפלים שלך, סמל ראשון גאה והבמחנה, כן. תדעי שזה, אני שמח שהם עברו לנושא הדרגות שלי, כי סוף סוף ירדו מעניין הגובה. טוב, אז האמת הומור זה ממש טוב, תה לנו ככה, אני חוזרת לעניין הפוליטי, שאלה אחרונה, אתם מנהלים כבר מגעים עם שותפים קואליציונים אפשריים? פייגלין, כחלון, איווט, ישבת עם איווט השבוע? אנחנו מדברים,
כן, אני שותה הרבה קפה עם איבט. אנחנו מדברים עם כולם, וגם כולם מדברים איתנו, כי המערכת הפוליטית תמיד מאוד מהירה לזהות מי הולך לנצח בבחירות, אז כולם רוצים לדבר איתנו, אבל יהיה בחירות, יהיה תוצאות, נדבר אז. טוב, אנחנו עוד מעט נדע. תודה רבה, נכון. יאיר לפיד, מספר 2 כחול לבן, בהצלחה. תודה, תודה. ואנחנו נשארים בעניין השבת גופתו לישראל של זכריה באומל, זיכרונו לברכה, ואיתנו על קו הטלפון רב סרן יואב מיחידת הנעדרים של צה"ל. צהריים טובים. צהריים טובים בלכם. אז אנחנו היינו קודם כל מברכים אתכם, כי אתם חלק מהמבצע המרגש הזה, ו... מה היה הרגע? אתה יכול ככה להכניס אותנו לתהליך מאחורי הקלעים, איך זה קורה, מתי אתם שומעים על זה, איך מודיעים למשפחה? תראה, אלו דווקא הרגעים שאנחנו פחות רלוונטיים מבחינת יחידה לאיתור נעדרים, או מבחינת הצח"מ שחוקר את האירוע הזה של סולטן יעקב. אנחנו לא מעורבים בהודעה להורים, ואנחנו למעשה תפקידנו, הייתי מגדיר אותו בין 12 שעות, לתת נקודת ציון למקבלי החלטות, על מנת לגבש תוכנית שמה שאתם קוראים לה מבצע, כן? וזה אורך הרבה שנים, כן? והישורת האחרונה הזאת, יואב, מתי זה מתחיל? הרגע הזה בעצם, שמבינים שיש משהו קונקרטי שאפשר לעשות, כמה זמן זה עורך? כמה שבועות? אני אגיד לך את האמת שכבר ב-2007 כתבנו את היעדים האלו, כן? והרחבנו את היריעה ואת הידיעות. עד לתקופה הזאת, כשאנחנו לא רק עוסקים בחייל זכריה באומל, אלא עוסקים בשלושה אנשים, שלושה חיילים, שלנו יש, ואני מרגיש שזה אישית, מחויבות אישית לכל חייל וחייל. אני מדגיש, המחויבות שלנו היא לחיילים, ואני שמח, אפשר להגיד שמח, שאכן נמצא זכריה באומל, כי לאורך השנים לא מעט גורמים פקפקו או גרסו שהוא לא נפגע, או כן נפגע, אבל אינו, כאילו אין שום דבר שיכול להעיד שהוא נפגע. וזה לא היה נכון, כי אנחנו גם הוצאנו מסמך לפני לא מעט שנים ששלושתם אינם בין החיים. עכשיו, היה, נכון? ממה שאנחנו שומעים, בעצם היה איזשהו תהליך של הימים האחרונים גם של זיהוי ושל, כמו שאומרים, שזה היה, הזיהוי היה ודאי, ואפשר היה להגיד שהמשימה הזאת הושלמה. מתי זה קורה ואיך אתה שומע על זה? או שאתה כל הזמן בלב העניינים? תראי, אני מתעסק במומחיות שלנו, של חברי לצח"ם. אנחנו למעשה מיודעים בכל מה שקורה. לכל דבר, וזה מה שיפה פה, זה עבודת הצוות, ושכל אחד בא מדיסציפלינות אחרות ותורם את היכולות שלו למשימה המרכזית, שזה איתור החיילים, זה איתור, להגיע בחקירה לאיתור, ואחר כך האיתור עצמו, שזה נעשה שוב על ידי גורמים מקצועיים. אנחנו מודעים בכל העניין הזה, ואנחנו עוקבים אחרי זה, ואיפה שיש לנו מה להגיד אנחנו אומרים, ואיפה שאין לנו מה להגיד אנחנו צפים מהצד ושותקים, ושמחים לתוצאה, כשאנחנו יודעים שאנחנו ממשיכים לעבוד במלוא המרץ, ועצם מציאתו של זכריה באומל היא בהחלט מסייעת, כן? לנו כחוקרים להמשך עבודה. יש לנו עוד... וללא, יואב, ללא הסיוע של רוסיה, באמת זה לא היה יוצא לפועל? לא נכנס לזה. כי ראש הממשלה הודה לנשיא פוטין. אז תראי, היות ויש גופים גם בצבא שמנהלים מסעים ומתנים, זה לא התפקיד שלנו. היחידה לאיתור נעדרים כשמה כן היא. היא צריכה, כמו שאני אמרתי, ההגדרה היא מאוד מאוד ממוקדת, להביא נקודת ציון כמו שחיל אביב אוסף מידע ויש לו כרטיס מטרות. אנחנו בדיוק אותו דבר צריכים לספק למקבלי החלטות,
את סימוני המטרות שאליהם אנחנו חושבים ששם נמצאים בסבירות גבוהה מאוד, במקרה הזה הנעדרים שלנו. רב סרן יואב, מיחידת הנעדרים של צה"ל, תודה רבה לך. בבקשה, בבקשה. אנחנו חוזרים לפוליטיקה, הבחירות מגיעות לישורת האחרונה, כשהמפלגות מנסות בימים האחרונים שנותרו להניע את הקולות הצפים לכיוונן. איתנו שרן אסכל, חברת כנסת שרן אסכל מהליכוד, והיועצת האסטרטגית בירה ברדוגו, שלום לכם. שלום, צהריים טובים. טוב, אז הכל מתערבב בהכל. בואי שרן, מאשימים אתכם בכחול לבן שזה ספין בחירות, כל העניין הזה עם השבת גופתו של באומל, הנסיעה של ראש הממשלה לרוסיה. אוי, נו, באמת. למה? זה מה? זה כזה מקרי? תהליכים כאלו הם תהליכים שלוקחים הרבה זמן. אי אפשר לפרט גם אלינו, לנו, הרבה ממה שהיה מסביב לזה. אבל בדברים כאלו אנחנו לא משתמשים. כן, הגענו להישגים חסרי תקדים, יש לנו המון דברים להציג לציבור, ואנחנו עושים את זה יום-יום. יותר מזה, אני אומרת, לפני יומיים, אני אישית ארגנתי כנס כלכלי ענק, 500 אנשים, חבר'ה צעירים שהגיעו לשמוע את ראש הממשלה על ההישגים הכלכליים שלנו. אז איך אנחנו נדבר על ההישגים הכלכליים? אני אומרת לך, אז אני רק רוצה לומר שראש הממשלה יכל להישאר פה, והייתי יכולה לארגן לו גם 3 כנסים כאלו בכל יום. תראי את התמונות האלה, זה גם שווה. ועדיין, ראש הממשלה מבין שחלק מתפקידו זה לא רק הקמפיין בחירות, אלא גם האחריות של ראש ממשלת ישראל, כמו למשל הנסיעה לארצות הברית עם אייטפאק, כמו למשל הנסיעה עכשיו עם פוטין. יש אחריות מדינית גם כן, זה נמצא קודם כל לפני הבחירות, עם כל הכבוד. בואי נפנה לבירה ברדוגו פה, היועצת שלנו. אוי, נו, באמת, לא צריך להגיד שמימה. האם זה שמאשימים אותו, שבני גנץ מאשים או רומז, שמדובר בספין בחירות, במי זה פוגע? יותר בבני גנץ או בנתניהו? שאלה מצוינת, אני לא יודעת להגיד לך. כי זה קצת ציני להגיד את זה, יודעת, כולם מאוחדים סביב. כשנלך אחורנית למיליון שנה, ועכשיו רק באמת לא בכוונה, אני לא יודעת אפילו אם נולדת כשבגין הפציץ את הכור ב... למה? זאת מחמאה, מה? לא, זה בדרך כלל מנסים להקטין אנשים שאומרים דברים כאלה, אני רגילה לזה בוועדת חוץ וביטחון, ואם זאת זה בסדר, אני מכירה את ההיסטוריה, אני קראתי את ההיסטוריה, אני מכירה את זה גם, כן. אז חווינו את זה, מה שנקרא, לא כהיסטוריה. זה היה שבועיים או שלושה לפני... פחות משבועיים, שלושה לפני הבחירות, בדיוק בתאריך... מנחם בגין נותן הוראה להפציץ את הכור בעיראק. זה שאולי היה צריך להפציץ או לא להפציץ, לא משנה, אני לא רוצה להיכנס לוויכוח הזה, כי אני לא בקיאה בו, אני לא בזה. אבל בול המועד יזדמן לשבועיים, זאת אומרת, מנהיגים בשלטון עושים כל מאמץ כדי... אני גם לא מזלזלת בזה, אני חושבת שכל אחד עושה את זה. כשהמערך היה בשלטון, וכשמפלגת העבודה בשלטון, וכשביבי בשלטון, או שרון, או שמיר, או לא משנה מי, עושים כל מאמץ כדי להסתייע. אנחנו לא נדע לעולם, אבל התוצאה היא תוצאה טובה. ויש מנהיגים כאלו שלא, ששמים במקום הראשון, קודם כל, את ביטחון מדינת ישראל, את מדינת ישראל, את אזרחי ישראל. לא רק יומיים לפני הבחירות. לאורך כל 4 שנים האחרונות, היו לנו הישגים מדיניים והישגים ביטחוניים. העניין הסתייע, אז הוא לא צריך לעשות את זה, גם אם זה יומיים או שלושה או ארבעה ימים לפני בחירות. על אחת כמה וכמה שהוא צריך לעשות את זה. זאת אומרת, אני בתור ביבי, בוודאי שהוא עושה את זה, אין בכלל ויכוח. כמה זה פוגע בכחול לבן? כשביבי מארח את נשיא ברזיל, הוא קופץ לפוטין, הוא היה לפני שבוע בטראמפ. תראי, נשיא ברזיל, אני שם אותו רגע בצד, כי אני לא רוצה אפילו להתחיל לדבר על האישיות הזאת. לגבי טראמפ, השבוע של טראמפ, שגם כן היה נועד לייצר מצג סופי ומרהיב, התחרבש עם הטילים על מרכז תל אביב, אז המצגה הזאת נפגמה בצורה מאוד יסודית. אז השאלה היא על באומל ספציפית, תראי, אני אנסה לענות בצורה כזאת. אלה שהם נגד ביבי, לא באומל ולא טראמפ ולא בולסונר, איך קוראים אותו, נשיא ברזיל, לא משנים כהוא זה. לגבי, מתחבטים בימין, שאולי אומרים שצריכים קצת לרענן את השורות אחרי 10 שנים,
עליהם, אני לא יודעת. אז שרן, את באמת הזכרת את הכנס שארגנת, נזכיר שזה היה הרצאה בסגנון TED, שעשה... כן, זה היה אירוע כלכלי, שמדברים על התחומים הכלכליים, על ההישגים שהליכוד הביא, כן. עכשיו, האמת היא שברוב קמפיין הבחירות הוא לא שיתף אתכם. זה רק בישורת האחרונה שככה ראיתי אותך, ראיתי שרים אחרים, הוא די עשה את זה לבדו. אז איך זה קורה? איך, מה זה? את ארגנת או שביקשו ממך? איך זה עובד? בתקשורת קל לבוא ולהוציא את הדברים שבהם אנחנו לא עוסקים, לא עוסקים בעצם ביום-יום בקמפיין. אני יכולה לומר לך שאירוע כזה, אומנם יותר מצומצם ויותר אישי, עם מחצית מהאנשים, אנשים אחרים, כמובן שהתקיים בירושלים, היה שבועיים לפני כן. אנחנו לאורך כל הקמפיין פועלים בשיתוף פעולה, אנחנו מארגנים אירועים, אנחנו נמצאים בפאנלים, מגיעים לאוניברסיטאות, ומשתפים פעולה יחד, זה באמת ועד כמה נתניהו משתף אתכם? בימים האחרונים הוא חוזר ואומר שיש חשש מאחוז הצבעה נמוך. את יודעת, את ראית הסקרים הפנימיים, אולי הוא עושה גם עליכם ספין. לא, באמת, כאילו, הרי אתה יודע, אנחנו לא עושים ספין, יש איתנו צוות נהדר, צוות קמפיין מדהים, שעובד פשוט מסביב לשעון, עובד איתנו סוקר צמוד, שעושה סקרי עומק, לא הסקרים. מי זה הסוקר הצמוד? זה לא משנה, אני נשאיר את זה כרגע אצלנו. אבל מה, אתם מדי בוקר מקבלים, איך עובד? אנחנו לא מקבלים מדי בוקר, אבל אנחנו כן עובדים עם סוקרים צמודים, לא כמו הסקרים האינטרנטיים שבאים ועושים, ואז לא מקבלים באמת ככה נתונים יותר מעמיקים, וזה מאוד מעניין מה שאנחנו רואים. אנחנו, הליכוד יכול לקבל הרבה מנדטים, וכמובן לנצח את גנץ, אבל כשאנחנו נכנסים לעומק ושואלים אותם, האם את שעובדת בתל אביב או הסטודנטית בבאר שבע שאומרת שתצביעי ליכוד, תסעי לקריית שמונה הביתה או תסעי לאשקלון או לכל מקום אחר בשביל ללכת להצביע, ואנחנו רואים שאין נכונות ללכת, כי יש איזושהי תחושת שעננות שכאילו הליכוד כבר מנצח ואנחנו לא צריכים ללכת להצביע. אוקיי, אז בואי ראית מאמינה לזה או שזה ספין? אם הדבר הזה יקרה, אנחנו עלולים להפסיד את הבחירות לרמה, אבל לרמה של 20 עד אפילו 27-28 מנדטים. השאלה, מה את משתכנעת שזה לא ספין של הרגע האחרון? כי רואים שבסקרים הליכוד בסדר. א', הליכוד בהחלט בסדר בסקרים. כל מערכת הבחירות היא כל כולה מראשיתה, מהיום שהודיעו עליה עד סופה היא ספין אחד גדול למזל, כאילו זה לא בכלל שאלה של מה אמת לא אמת, זאת אומרת כל מערכת בחירות בצדק היא ספין אחד שמתנהל בווריאציות אינסופיות של העניין. כמובן שכל מפלגה רוצה למקסם את הקולות לפחות שהן בטוח שלה, זאת אומרת אם מפלגה לא ממקסמת את אלה שהן אומרים שרוצים להצביע ליכוד, אבל הם לא יצביעו, כי הם יגורו בקריית שמונה, זה בהחלט בעיה מבחינת הליכוד עכשיו. הבעיה הכי גדולה בבחירות האלה, שאנחנו יכולים לדבר, אני קורא לזה, יש ליגה ארצית וליגה תחתית. אז בליגה ארצית התקיים קרב, התגוששות ענקים של 28, 29, 30, 32, לא יודעת, לא משנה. בואי נגיד באזור הזה, שניהם נעים כרגע, שתי המפלגות. העניין הוא לא הם, העניין הוא מי לא יעבור את אחוז החסימה. אוקיי, שזה, דיברנו על זה בתחילת התוכנית, שזה דרמטי. שזה הדרמה, זאת אומרת, כי ברגע שנניח סתם כולנו לא יעבור את אחוז החסימה, אז גם שרן השכל תהיה בכנסת ועוד תשאיר עודף לאחרים גם לי. אפשר להסכים שאנחנו לא נדע את זה גם ביום הבחירות אולי עצמו, ואת היית אתמול בוועדת... את קולות הימאים והחיילים, כן. בוועדת הבחירות שם דנו בעניין הבוטים, נכון? כן. למה את ככה, לא? כי תראי, לא היו דנו, לכם בוטים? לא, דנו בעניין הזה, אני חושבת שדי הובהר לכל הציבור שהתחקיר הזה היה תחקיר לא רציני, שכל האנשים האלו שנחסמו, זה היה ניסיון לסתימת פיות לצד הימין, אנחנו ראינו את זה, תשימי לב אפילו מה זה, על כמעט כל שאלה באה עם איזושהי מונח, כאילו אנחנו עושים ספינים, כאילו אנחנו מנצלים, כאילו אנחנו בוטים, כי המציאות היא שונה, המציאות היא שיש המון תומכים לליכוד, זה לא רובוטים, זה לא אנשים ששילמנו להם, זה אנשים תומכים, אני מכירה את ציפי מכוכב יאיר, 70 שנה פעילה בליכוד, חסמו אותה בפייסבוק, אישה מבוגרת, אישה שכל הפשע שלה היה לתמוך ולשתף. גם את בסדר עם קפטן ג'ורג' והשפה... אף אחד לא הביא את קפטן ג'ורג' בגלל העמדות האידיאולוגיות שלו. אבל בסדר עם זה. הביאו אותו מזל, והנה עוד הפעם הרמיזה הזו, כאילו אנחנו עושים משהו שהוא לא בסדר, אנחנו הבאנו אותו כדי להוכיח שהתחקיר הזה הוא פשוט תחקיר לא עיתונאי, הוא תחקיר כושל, הוא תחקיר שקרי, והנה אנשים שנמצאים מאחורי הפרצופים שמנסים לשקר לציבור
ולומר להם שהם רובוטים. טוב, אני חושבת שכולנו נלמד ממערכת הבחירות הזאת על בוטים והדיגיטל. אני חושבת שכולם למדו באמת איפה נמצאת המציאות ואיפה היא עוברת ומה מנסים לעשות גם בתקשורת. שרן השכל, חברת הכנסת שרן השכל הליכוד, תודה רבה. תודה רבה. ובאירה ברדוגו, יועצת אסטרטגית, תודה רבה. ואנחנו אומרים שלום לאור פיליאקוב, מנכ״ל פיליאקוב דיגיטל, שיעשה לנו קצת סדר בבוטים, בחשבונות המזויפים, ולאן כל זה הולך. התלונה של כחול לבן מוצדקת, אנחנו בסדר פה. האמת שאני ראיתי את התלונה הזאת, ובכלל את זה, גם לא פעם הראשונה שהם פנו לפני כמה ימים בנוגע לאיזושהי מועמדת בימין החדש, מקום 17, באיזה מקום לא ריאלי, שגם היא כאילו השתמשה בבוטים, והתלונה היא גם לא הגיונית, טכנית היא לא הגיונית. הם טוענים שאנשים כמו יאיר נתניהו עוקבים אחרי בוטים פקטיביים. זה אמור להיות הפוך, יאיר נתניהו מעלה ציוץ, אותם בוטים פקטיביים לוקחים את הציוץ של יאיר נתניהו, והם מפיצים אותו כדי להגיע לחברים שלהם. אבל פה הם אומרים שזה הפוך, שיאיר נתניהו או אנשים אחרים בימין עוקבים אחרי בוטים. מה ההיגיון? זה אמור להיות הפוך. יאיר נתניהו מצייץ מה שהבוט אומר, כל הרעיון גם שהבוט לא יהיה עם שם כמו קפטן ג'ורג', הוא יהיה עם שם אמיתי, ואז החברים של אותו בוט לא יבדילו שהוא לא בן אדם כביכול אמיתי, שהוא ישדר אמינות. אז בכלל כל הסיפור הזה שאני קראתי אותו נשמע לי קצת הזוי, ורונן ברגמן שהוא עיתונאי שאני מאוד מאוד מעריך אותו, נראה לי פה נפל איזשהו ספין תקשורתי שהוא בכלל מבחינה טכנולוגית הוא פשוט חסר היגיון. גם את יודעת, אני הסתכלתי על המספרים, הם טוענים, זה לא נכון, אבל הם טוענים שכל הקמפיין הזה הביא 2 מיליון חשיפות, 2 מיליון חשיפות עולות ב-70,000 שקל, אז כאילו מה שהם אומרים זה ש... הגיעה איזושהי מפלגה, הפעילה את כל הדבר המטורף הזה בשביל 70,000 שקל. אז בעצם, אור, אתה אומר שנגרמה עוגמת נפש לאנשים, שאולי לא דיברו יפה, אבל ניהלו חשבונות לגיטימיים. מה שבן אדם פושם בטוויטר, זה אני לא נכנסתי לכל בן אדם, ראיתי מה הוא כתב בשנת 2016. טכנית, זה שבן אדם מצייץ, את יודעת, גם הם אמרו שה... השמות פקטיביים, בטוויטר עצמה, בהגדרות של טוויטר מותר לך לפתוח פרופיל פקטיבי, וזה להבדיל מפייסבוק. טוויטר אומרת, בשביל לשמור על דיבור חופשי, מותר לך לפתוח פרופיל עם שם פקטיבי. ברור, או לא פיליאקוב, מנכ״ל פיליאקוב דיגיטל, תודה רבה, השכלנו. תודה. כבר בכנסת הקודמת הקהילה הגאה עמדה בקדמת הבמה, בעיקר סביב נושא הפונדקאות, ונראה שגם בכנסת הקרובה הקהילה תזכה לייצוג בזכות מועמדים רבים וייצוג במפלגות השונות. בסקר שנערך רק לאחרונה על ידי האגודה למען הלהט"ב, מסתבר כי כמעט שליש יצביעו לכחול לבן, כשמרץ והעבודה נחלשות. מפלגת הליכוד אגב זוכה רק ב6% מהקולות, ואילו זהות עם לא פחות מ4.5%, למרות ההתבטאויות בעבר של משה פייגלין נגד הקהילה. אנחנו אומרים צהריים טובים לעידן רול מכחול לבן, ולאבן גרי כהן, ראש גאווה בליכוד, ראש תא הגאה במפלגה. גאווה בליכוד. שלום לשניכם. אז בואו נתחיל איתך, כי אתה פה בנחיתות קצת. למה הליכוד לא מצליח להיות הבית של הקהילה הגאה? קודם כל, ויש חבר כנסת... אני לא מבין למה אני בנחיתות. אני לא חושב שאני בנחיתות. אני חושב כשיש לנו חבר כנסת שנבחר בפריימריז, עם 23,000 קולות. אז דווקא בגלל זה, שנייה. אותנטי. ובכחול לבן החליטו לשבץ את ההומואים שלהם בעשירייה הרביעית ואת הלסבית שלהם בעשירייה החמישית. אני לא חושב שאנחנו בנחיתות. עכשיו, אני רק רוצה להעמיד... למה הם לא מגיעים, למרות כל מה שאמרת. כן, יש לנו ערך מאוד מאוד גבוה בליכוד לדמוקרטיה ולהצבעות בפריימריז. זה ערך סופר חשוב. מפלגה שיכולה לבחור איפה לשבץ את הנציגים של הקהילה ובוחרת לשים אותם בעשירייה הרביעית, אנחנו לא בנחיתות על מולה. אני לא מבין איך זה רלוונטי. אבל אני לא אקטע אותך, עידן, אני לא אקטע אותך. רגע, בוא נהל דיון, אני אאפשר לך, עידן. יש כאן מישהו אחד ששואלת שאלות ואני מוכן לענות עליהן. אני רק רוצה להעמיד דברים על דיוקם, לא מדובר בסקר, מדובר בשאלון אינטרנטי. יש הבדל מאוד מאוד גדול, בסקר יש קריטריונים מדעיים מאוד מאוד ברורים, זה לא סקר.
זה okay. שאלון אינטרנטי שהוא עלה בעמוד של האגודה, ורק העוקבים של העמוד של האגודה בכלל נכנסו. עידן רול, אתה חושב שהעובדה שאתה ברשימה ויש נציגים נוספים, זה, זה הופך את כחול לבן לאטרקטיבית? האמת היא שזה קצת טרנד כחול לבן, במובן הזה, כי זה מזכיר לי את קדימה וציפי לבני. זה היה בית ככה, זה חולות נודדים כאלה. אוקיי, אני לא חושב שאנחנו טרנד מהרבה סיבות, אבל קודם כל, כחול לבן מורכבת, כפי שאת יודעת היטב, בין היתר מיש עתיד. ליש עתיד יש רקורד מפואר של 7 שנות עשייה למען הקהילה. אנחנו הראשונים והיחידים שהעבירו באופן היסטורי את חוק הפונדקאות בממשלה של הליכוד יחד עם הבית היהודי. נלחמנו על זה, היינו צריכים גם באמת להקפיא יוזמות חקיקה והעברות כספים של הבית היהודי כדי לגרום זה לקרות. נתניהו הצביע בעצמו, ולאחר מכן נכנס לעוד אחת מתקפי הרדיפה העצמית שלו שהחליט שרוצים להפיל אותו, כי הרי מפילים חזק אותו, אצלכם לא, הרדיפה במפלגה. אני, לא, הרדיפה קיימת שם. לא, הרדיפה, אני חושב שהרדיפה קיימת, כשבן אדם חושב שעושים לו פוטש, ולכן רוצה להפיל ממשלה שעבדה טוב מאוד, כפי שגם נציג הליכוד אמר אתמול בפאנל איתי, אז הסקר, אני לא בן אדם של סקרים, אני בן אדם של שטח, והשטח פגוע, השטח זועם, בסופו של דבר בקיץ האחרון היה לנתניהו צ'אנס לעשות משהו טוב, ואחרי 4 שנים של, שהוא הפיל כל חקיקה להטיל, אני ממש רוצה להגיד ברשותך, הוא באמת עשה מעשה שלרגע אחד, אפילו תומכי במפלגה שלי ביש עתיד, האמינו שהוא הולך לעשות מעשה ולשנות ולתמוך בפונדקאות לזוגות גאים. אמר, אני אטפל בזה, ולמחרת אצביע נגד. זה היה באמת ספין מכוער וציני על משפחות, על זוגות שכמהים להקים משפחה. אני לא חושב שיש מכילה פוליטית על דברים שהם כבר בגדר ה... זה כבר, יש דברים שהם לא ראויים גם בפוליטיקה. אני חושב ששישה אחוז זה מעל ומעבר למה שמגיע להם. אוקיי, אבל השאלה באמת, אבן פה, ואנחנו תכף, אתה יודע מה, בוא נפנה קודם לאוהד חיסקי, מנכ"ל האגודה למען הלהט"ב. צהריים טובים. צהריים טובים. אז ככה, אנחנו רואים, החדשות הטובות שאנחנו גם מקיימים את הדיון הזה פה באולפן, ושנושא הלהט"ב והזכויות חזק בסדר היום של כל המפלגות כמעט. אז אלה החדשות הטובות. השאלה, איך אתם מאורגנים כדי למקסם את האפשרויות שלכם, או שאנחנו רואים פה יושבים שני אנשים משתי מפלגות יריבות, ורבים ביניהם, למרות שהאינטרס הוא אותו אינטרס, לא? קודם כל אני אגיד שאנחנו לא מתארגנים עכשיו, אנחנו כבר הרבה מאוד שנים פועלים בזירה הזאת בשביל להגיע למצב שבו ישבו שתי מפלגות יריבות והתווכחו מי יקדם ותקדם יותר את הקהילה הגאה בישראל. אנחנו מדברים על למעלה מחצי מיליון להט"בים בישראל, בלי לקחת בחשבון את המשפחות שלהם, את החברים וחברות. הסקרים מהקיץ האחרון, מהמחאה של הלהט"ב, הראה תמיכה של 70% מהחברה הישראלית, אפילו בציבורים יותר מורכבים, כמו הדתי-לאומי, יש קבלה והבנה שהאפליה נגד הקהילה הגאה חייבת להסתיים. מי מראשי המפלגות נפגשתם כבר? גם מפלגות ימין, כמו שאתה אומר. מי פגש אתכם? נפתלי בנט, אילת שקד, פייגלין? נכון, אנחנו נפגשנו עם אילת שקד ועם פייגלין, ונפגשנו עם כחלון ועם אורלי לוי ועם מפלגת כחול לבן, עם בני גנץ ויאיר לפיד, ונפגשנו עם העבודה, עם אבי גבאי ועם תמר זנדברג, ועם כל מפלגה ששם את הנושא הזה על סדר היום שלה ומעוניינת בהידברות, יצרנו קשר. מה שאני רוצה להבין בפרקטיקה, הפגישות הן נחמדות, אני מבינה, וכולם פוזלים לאלקטורט הזה, איך אתם מביאים לכך שהנושאים שלכם יקודמו, או לא רק מילים יפות, אתה יודע? אנחנו נמצאים עכשיו בשלב שכרגע הדבר העיקרי שאפשר להוציא זה מילים יפות והבטחות. ואנחנו מקיימים פגישות שהן לא קלות, הן קשות, גם עם המפלגות הכי תומכות, אנחנו מציבים שאלות מורכבות, ומדברים לא רק על הדברים שכתובים במצע, אלא גם איך פוליטית אפשר לקדם יום אחרי שיכנסו לכנסת, לקואליציה, איך אפשר לקדם את הקהילה הגאה. ואנחנו יום אחרי הבחירות נמשיך בעבודה כל ארגוני הקהילה בשביל לוודא שאנחנו לא איזשהו קלף פוליטי בתוך מערכת בחירות, אלא שאותן הבטחות ואותן אמירות אכן יקרו ואכן האפליה נגד הקהילה הגאה תסתיים. אוהד חיסקי, תודה רבה.
תודה לכם. טוב, אבל אני חוזרת אליך, כי אתה גם חייב תשובה לעידן, וגם באמת, אם יש חשבון לקהילה הגאה לחוק הפונדקאות, הוא גם כלפיכם, בסופו של דבר אתם הייתם בשלטון, והוזכר חבר הכנסת אוחנה, שהוא נציג אותנטי של הקהילה בליכוד, אז אתה יודע, כאילו בסוף את הכסף סופרים במדרגות, ולא... נכון. מה? החוק הזה צריך לעבור. אני רוצה שהחוק הזה יעבור. ראש הממשלה רוצה שהחוק הזה יעבור. כולנו... קיבלת הבטחה ממנו? לא, למה שאני אקבל הבטחה כזאת? יודעת, לא, כי לא, בפעם לא. הקודמת זה... זה ערוץ הכנסת פה, אנחנו יודעים איך הכנסת עובדת. אנחנו יודעים שצריכים להקים קואליציות כדי שחוקים יעברו. אנחנו גם יודעים שיש אדם בשם ליצמן, שיש לו מספיק כוח פוליטי כדי להפיל ממשלה. והאדם הזה אמר ששום חוק להטאבי לא יעבור כל עוד הוא יושב בממשלה. אנחנו יודעים את הדברים האלה. יש מגבלות מסוימות. אני מאוד מאוד מקווה שבכנסת הקרובה הליכוד יהיה מספיק גדול ושהקואליציה תהיה מספיק גדולה שכדי חמשת או ששת המנדטים של ליצמן לא יהיו כף מאוזניים. אגב, יודעים כמה שווה האלקטורט הלהט"בי? הוא באמת... יש הערכות משתנות. אני לא הולך דווקא לפי כמה מעריכים שיש דמוגרפית. אני מעריך את זה בין 3-5 מנדטים. חשוב לזכור מזל שמנדט של הקהילה זה לא רק מי שמזדהה ומזדהה כחלק מקהילת הלהט"ב. זה פעמים רבות גם משפחות, חברים, קולגות שנפגעו ממדיניות המפלה של ממשלת נתניהו ואומרים, אני רוצה להיות סבתא, אני רוצה להיות סבא. וזה גם כולל לשמחתי ציבור רחב שאומר, אני רוצה לחיות בחברה הישראלית שבה הקהילת הלהט"ב... אבל איפה מה שאני ככה חושבת על זה, אבל איפה נפגש האינטרס שלכם? אתם באותו צד, לא? אני רוצה לומר דווקא, כי אני מגיע מהאינטרס שאני מכיר גם את העשייה שלהם. אני רוצה לחדד כאן נקודה מסוימת, כי את חזרת את זה כבר פעמיים, וזאת נקודה נורא חשובה. אנחנו לא מאמינים באותה דרך כדי להשיג את המטרות. לא? אנחנו לא מאמינים באותה דרך כדי להשיג את המטרות. המטרה שלי היא למנוע אפליה. אני לא רוצה שתהיה שום אפליה בין קבוצות שונות. אני לא מאמין בכפייה סוציאליסטית, כפייה של המדינה, שתקבע לנו איך לחיות את חיינו. אני רוצה את נסיגת המדינה מהחיים שלנו. אני רוצה שהחירות שלנו, החופש שלנו, לעשות את מה שאנחנו רוצים, לא תוגבל על ידי המדינה. זה גישת פייגלין, זה לא גישת הליכוד. זה חד משמעית לא גישת הליכוד. אתם ימין כלכלי, אתם לא ימין ברמה שאומר שאתם רוצים לצאת. תודה רבה שאתה אומר לי מה אני. אני מעדכן, בוא תעבור על החוקה. עידן, אני בליכוד, לדעתי, עוד כשהיית בגן ילדים. זה בסדר גמור, זה לא הופך אותי למישהו שלא יודע לקרוא. נכון, אז תקרא את המצע שלנו, אתה מוזמן. קראתי. אתם מכירים אגב מפעילויות משותפות? לא, האמת שלא, אנחנו מעולם לא נפגשנו. מעולם לא נפגשנו. אני מאוד שמח על הפעילות. לא, אני רוצה לציין את הנקודה הזאת. מעולם לא נפגשנו באירועים פוליטיים של הקהילה, כי אני פעיל רק 9 שנים באירועים פוליטיים של הקהילה, ועידן קצת פחות ממני, אז לא יצא לנו להיפגש. הייתה קיצה פה. כן, הייתה קיצה, זאת האמת. לא, אני ממש לא מתכוון להקוץ, כי אנחנו שנינו בסופו של דבר מנסים לפעול, גם אם לא מסכימים על הדרך, וגם אם אני פעמים רבות מאוכזב. ההקמה של גאווה בליכוד הייתה נכונה לזמנו, והייתה כן צעד קדימה. אני חושב שהזמנים השתנו, הקהילה הגיעה עירה פוליטית, הדרישות והציפיות היום מנציג גאה כמו חבר הכנסת אוחנה מאחורינו ומאיתה גאה כמו גאווה בליכוד, הם אחרות מה שהם היו לפני לדוגמה 5 שנים, ואני חייב עכשיו להתייחס למה שהוא אמר, כי זה חשוב. בקצרה? קודם כל, אני פשוט שמעתי את זה גם אתמול בפאנל עם חבר הכנסת אוחנה. יש פה כבר 13 שנה שנתניהו בשלטון, וכל הזמן שומעים נורא קשה בקואליציה, אנחנו לא באמת יכולים לקדם. עם כל, באמת, אני שומע את זה בהמשך ישיר למה שאני אמר לי אתמול, אם כל כך קשה ואין כוח ולהיות בקואליציה, שאלה מעולה, בוא נאפשר לאבן להשיב עליה. רק עוד דבר אחד, שאני מבטיח שאף פעם לא נאמר, אני נותן פה הנחות, בסדר, נניח ויש קואליציה, יש דברים שאין עליהם מכילה, אתה לא יכול לקדם חקיקה גאה, אבל כשחברך לקואליציה, סמוטריץ', יוצא בעוד הערה הומופובית, להטופובית, גזענית, אני מצ מצפה מגאווה בליכוד לגנות, אני מצפה מחבר הכנסת אוחנה לגנות, וגם שרן השכל לגנות, כי זה חיי אדם, זה לא חקיקה. אפילו האמירות האלה של קפטן ג'ורג' עם ה... אין לי שום דבר חיובי להגיד על אף אדם שמביע משהו הומופובי. אין לי שום דבר חיובי. אמיר אוחנה מסתחבק איתו יחד עם ראש הממשלה. בואו נאפשר לאבן להשיב. ראש הממשלה שלא היה לו זמן לפגוש איתו עד חיזקי מהפעם. אפילו פעם אחת לא כתבתי אותך, עידן. אפילו פעם אחת. וכל מה שאתה עושה פה זה רק לקטוע אותי. יש לך הרבה מה לומר, בסדר, אבל לי אין דף מסרים, אז אני צריך לחשוב במקום. בואו, אנחנו רוצים באמת להתקדם, אז בואו נאפשר לאבן לסיים את דבריו. אוקיי, אני רוצה לחדד כאן נקודה מסוימת, כי כל הזמן חוזרים אל הסוגיה הזאת של הקהילה הגאה.
קודם כל, יש המון המון ציבור להטאבי בארץ, ולציבור להטאבי הזה יש משפחות mm-hmm. מאוד רחובות. ולאנשים האלה, תתפלאי לשמוע, יש גם דעות פוליטיות. ואי אפשר לצפות מאדם שמחזיק בדעות פוליטיות, בעד כלכלה ימנית, בעד חירות, להצביע עבור מפלגת שמאל סוציאליסטית. אתם לא יכולים לצפות מאיתנו כדבר הזה. אז הפתרון היחיד שלנו, וזה הפתרון היחיד, ואני מעודד אנשים אחרים לעשות את זה, זה להיכנס לתוך המפלגות שאנחנו מזדהים מאיתן אידיאולוגית, ולקדם את הדברים האלה, בין אם זה בליכוד, ואני מקווה שיהיו כמה שיותר כאלה, ובין אם זה במפלגות ימין אחרות. יכול להיות שבאמת בסוף יהיה שיתוף פעולה בכנסת הבאה, אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה, עידן רול. תודה רבה לאבן גרי כהן. ואנחנו נשארים בדיגיטל ובבלגן של שהוא הביא לנו בבחירות הנוכחיות, בישורת האחרונה של הקמפיינים, כשכל אחת מהמפלגות מנסה למשוך קולות פוטנציאליים. אנחנו אומרים שלום למומחי הדיגיטל שלנו, איתי צמיר. איתי, מה היה השבוע בקמפיינים? זה כמה שבועות שאנחנו מדברים פה בפינה על בוטים. השבוע הבוטים סוף סוף זכו לכבוד המגיע להם, והועלו לדרגת צ'חצ'חים ומנשקי קמאות, כפי שהקטן ראש הממשלה. זה אפילו היה שבוע שבוע הבוטים זכו למרצ'נדייז, חולצה משלהם, חולצת בוטים. אני אגב מנסה להשיג לנו אחת כזאת. דווקא בשבוע הזה, זה היה השבוע שבוע ביבי בוט נדם, אף הודעה. האמת שאני קצת נעלבתי, אבל אנחנו נתגבר. ובגזרת הקמפיינים האנונימיים, לעומת זאת, זה היה שבוע מאוד מאוד סוער, שבו קפטן ג'ורג' הפליג למרחק והגיע הכי רחוק שהוא אי פעם חלם להגיע למסיבת עיתונאים עם ראש הממשלה. הקמפיינים האנונימיים די נרגעו השבוע, גם אלה שהקמפיינים שנשלחו, ההודעות שנשלחו היו פחות אנונימיות, יותר מזוהות, ועדיין היו לנו הודעות כמו ההודעה הזאת, שלמרות שהיא אנונימית, לא מאוד קשה לנחש מי שלח או מי שלחה אותה. דבר נוסף שקרה השבוע זה שיותר ויותר מפלגות התעוררו והבינו שבחודשים האחרונים פייגלין בנה להם מנהרות מתחת לאדמה והגיח מהם בדיוק בזמן בשביל לשתות להם את המנדטים רגע לפני יומיים. אחת המפלגות שהתעוררה הכי בבת אחת זאת מפלגת הימין החדש. ראינו השבוע מתקפות ישירות של בנט על פייגלין, ראינו סרטון, עד כדי סרטון על סבתא של פייגלין כביכול, שמתלבטת האם להצביע לו. חמוד, אז תצביעי לו? לא. באמת? למה? כי גוש הימין באמת מעניין אותי. אתם הצעירים לא זוכים. ב-1992 הימין הביא 7 מנדטים לצומת של רפול. בסוף 3 מהראשונה עשו את אוסלו. אתם רוצים שזה יקרה שוב, אה? תגיד את הרעיון, אתה תשלח לי לטלגרם? אלך שדווקא הנכד שלך עלול להביא עלינו עוד אוסלו? מוישלה מתחבר לאנשי שמאל. כאלה שארץ ישראל אפילו לא מעניינת את הסבתא שלהם. אנחנו חייבים ימין אמיתי, שכל החברים בו מחויבים למחנה. וראינו גם הרבה מאוד פעילות של הימין החדש, בין אם זה באמצעות לייבים בפייסבוק, בין אם זה באמצעות אס-אמסים, אנונימיים ופחות אנונימיים, ובין אם זה באמצעות סרטונים נוספים שמנסים לייצר, לשחזר את האפקט הוויראלי של הסרטון של הילד שקט, סרטון הפשיזם, לא בהצלחה יתרה, ועדיין יאמר לזכותם שמנסים לייצר שיח, כמו למשל בסרטון ששוחרר לא ממזמן של נפתלי בנט, אוחז זיונה בכיכר רבין. שלום, את יודעת מה הבעיה שלך? חוסר ביטחון. את פשרנית, את ותרנית, את תמימה. ככה לא עושים שלום. בגללך כמעט איבדנו את התקווה. טוב, תרימי את הראש. תזכרי שאת צודקת. תלחמי, תנצחי, תני להם ברבק. ואז, ורק אז, הם התחננו שתעשי איתם שלום. הבנת איפה הייתה הטעות שלך? יופי, עכשיו אופי. אז לפחות בגזרה הזאת הם עושים את הניסיונות, אם הם הצליחו או לא הצליחו לעורר את השיח ולהחזיר את הפוקוס אליהם, גם מול המתקפות מצד ראש הממשלה וגם מול האיום מצד פייגלין, זה אנחנו נדע בימים הקרובים. השבוע הקרוב הולך להיות מאוד מאוד סוער, הישורת האחרונה, הדיגיטל עובר למרכז הבמה, בזמן שהתקשורת הקלאסית והקמפיינים הקלאסיים זזים קצת הצידה, עיקר הפוקוס יהיה על הקמפיינים הדיגיטליים השבוע, הולך להיות מאוד מאוד מעניין. תודה לאיתי צמיר, ואנחנו לנושא הבא. אחד הפקטורים המעניינים בבחירות הקרובות יהיה אחוז ההצבעה.
חלק מהמתמודדים מאחלים לאחוז הצבעה גבוה, חלק מקווים שרבים יוותרו על הזכות הדמוקרטית שלהם. במחקר שערך מרכז המחקר והמידע, בחנו את אחוז ההצבעה בישראל לאורך השנים, ובדקו כיצד מתמודדים עם הסוגיה הזאת בארצות אחרות. איתנו החוקר אהוד בקר, שלום. בוא תספר לנו על המחקר הזה שעשיתם, צריך להגיד, במרכז המחקר והמידע של הכנסת, כמובן. כן, תודה רבה. המחקר הזה הוכן במרכז המחקר והמידע של הכנסת, על ידי ועל ידי חוקרת נוספת, מיכל לרר. והוא עוסק באמת, כפי שאמרת, בשיעור ההצבעה בישראל, בהיסטוריה, בשיעור ההצבעה בבחירות לכנסת ה-20, בין כמה פילוחים שונים, ועם שיטות שונות שאנחנו רואים בעולם, שיכולות לשמש להעלאת שיעור ההצבעה. אז בואו נראה, קודם כל אנחנו רואים פה את שיעור ההצבעה בישראל במהלך השנים, ואנחנו רואים שיש איזו ירידה מאוד מאוד חדה בתחילת שנות ה-2000. אני יכולה לשער רק למה, אתה תגיד לי אם אני צודקת. ואחר כך זה איכשהו ככה עולה. אנחנו במצב יחסית טוב ב-2015, ונדע עוד מעט מה קורה ב-2019. למה בתחילת שנות ה-2000 הסיפור הזה דועך? אני יכול להגיד, מהבחינה הזאת, יש לנו כמובן מה שמשפיע על שיעור ההצבעה, לא אמרנו את זה קודם, יש הרבה מאוד פקטורים שונים שמשתכללים ביחד כדי להשפיע על זה. אנחנו הסתכלנו לתמונה הרחבה יותר, לא ירדנו למאפיינים הפוליטיים השונים שמאפיינים כל דבר. אני יכול להגיד שבאופן רחב, אגב, בכל העולם בשנים האלה ראו ירידה בשיעור ההצבעה. הייתה ירידה באמון במפלגות בעולם, עלייה של דרכים אחרות להתבטאות פוליטית, המדיה החדשה, והייתה ירידה שאגב נמשכת בהרבה מאוד מדינות מערביות, מדינות OECD גם היום. ישראל, דווקא העלייה שאנחנו רואים החל מהכנסת ה-17, היא משהו שהוא יחסית יוצא דופן והוא... כמה מנדטים לא באים להצביע? כמה מנדטים לא באים להצביע, זו שאלה מאוד טובה. ואפילו, אני ארחיב לך אותה, כי כמה מנדטים באמת יכולים לבוא להצביע שלא באים להצביע. בישראל יש לנו, בבחירות הקרובות יהיו משהו כמו 6.3, 6.4 מיליון אנשים בעלי זכות הצבעה, בעלי זכות בחירה, שמהם משהו כמו 550,000 הם שוהים בחול. ובאופן קבוע, גם ה-72.3 שהיה בבחירות האחרונות, הוא לא באמת מייצג את הפוטנציאל של המצביעים. אוקיי, אז מראש אנחנו גורעים משהו כמו 500,000 אנשים בעלי זכות הצבעה. שסביר שהם לא יבואו לבקר דווקא ביום האחד הזה, כדי לשלשל את הפתק. וזה מחבר אותנו קצת לדברים שאנחנו רואים במקומות אחרים בעולם, למשל מדינות שמאפשרות לאזרחים להצביע מחול, או מדינות שמאפשרות להצביע באמצעות מיופי כוח, כל מיני שיטות אחרות שמאפשרות הצבעה לאנשים. עכשיו, עשיתם גם חלוקה לאזורים, נכון? מה אנחנו למדים? אנחנו רואים שיש הבדלים מסוימים גם בין אוכלוסיות וגם חלוקה מי הכי הרבה מצביע? אנחנו רואים שיש הצבעה גבוהה יותר בקרב חרדים, בקרב כן, בקרב חרדים מרוסיה? שצבעה גבוהה יותר. לא הסתכלנו על הסוגיה של העולים. כן הסתכלנו למשל על החלוקה למחוזות השונים, ואנחנו רואים ספציפית שלמשל ביהודה ושומרון יש הצבעה גבוהה יותר מאשר מחוזות אחרים. בקשר לסיבות הספציפיות, כמו שאמרתי קודם, אני לא באמת יכול לתת גברים, הסבר. גברים, נשים, פילחתם? לא, אין לנו דרך לפלח גברים ונשים, מכיוון שאין את הסטטיסטיקה, כשאת מצביעה או כשאני מצביעה, לא ירשמו שאני הצבעתי כך, ואת, או אפילו שאני הצבעתי ואת אחרת, לא יהיה תיעוד של זה, אבל יהיה תיעוד של כמה אנשים הצביעו למשל בירושלים. ואז מזה אנחנו יכולים להסתכל קצת על המאפיינים של היישוב. בגלל זה, אחד מהפילוחים שאולי היה אפשר לראות, זה פילוח סוציו-אקונומי. ואז אנחנו רואים למשל שלהבדיל מהטענה שקיימת במחקר האקדמי, שאומרת שככל שאתה במעמד סוציו-אקונומי גבוה יותר, אתה מצביע יותר. זה לא נכון? בישראל, בבחירות לכנסת ה-20, זה היה נכון במידה פחותה ממה שהמחקר מצביע עליו. כלומר, זה יותר מתון. וזה מעניין. אפשר למצוא כל מיני סיבות לזה. בין היתר אולי... ואיך מתמודדים עם זה בעולם? הזכרת שגם במדינות אחרות, דמוקרטיות, יש ירידה בשיעור אחוז ההצבעה? בחנו שיטות לעידוד הצבעה בכל מיני מדינות בעולם. הזכרנו בעיקר מדינות OECD, וראינו כל מיני שיטות, בואי נגיד, דרקוניות יותר ופחות, שמאפשרות לאנשים להעלות את שיעור ההצבעה. למשל, הצבעת חובה, שזה מה שנהוג בחלק מהמדינות, בברזיל, בארגנטינה, באוסטרליה. עכשיו, אוסטרליה, אגב, היא דוגמה מאוד מעניינת. מדינה שעכשיו, בבחירות האחרונות שהיו לה, היה שיעור הצבעה של 91%. וזה השיעור הכי נמוך שהיה להם ב-90 השנים האחרונות. 91%.
וזה, למגיעים לזה, בגלל שיש להם חובת הצבעה. יש להם גם יום חופש? יום שבתון? יש להם יום שבתון, ומעבר לזה יש יום אכיפה. כי יש מדינות שבהן יש חובת הצבעה, אבל אין אכיפה שבאה לצידה. ואז אולי יש חובה שהיא... אבל יש מדינות עם אכיפה? יש מדינות עם אכיפה. שגורעים משהו... הזכרתי שתיים מהן עכשיו, אוסטרליה למשל. ששם, סליחה, אוקיי, ששם יש... ששם, אם את לא מצביעה, את צריכה לשלם כנס קטן, או לתת הסבר למה לא הצבעת. היית חולה, היית בחול, דברים אחרים. ואם את לא מצביעה כמה פעמים, הכנס הולך וגדל, עד שמגיע לסכומים יותר גדולים. והדיגיטל, העולם הדיגיטלי, יכול להיכנס ולשפר משהו? אחת מהסוגיות הבאמת מאוד מעניינות מהבחינה הזו, היא הצבעה מקוונת. אני מבדיל בין הצבעה מקוונת והצבעה אלקטרונית, כי הצבעה אלקטרונית היא פשוט עם מסכים, שזה יש למשל בארצות הברית בכל מיני מקומות, אבל הצבעה מקוונת, שהיא באמת שכל אחד מאיתנו יכול עם הטלפון לשבת בבית ולהצביע משם, קיים היום באופן רשמי רק במדינה אחת, באסטוניה, שהיא מדינה מאוד מתקדמת טכנולוגית, והיא החלה ב-2005, אם אני זוכר נכון, בחירות מקוונות, ושם אפשר, במהלך השבוע שלפני הבחירות, להצביע אונליין. ואם את רוצה לשנות את ההצבעה שלך, את יכולה לשנות אותה. נוח? כן. אוקיי. ואת יכולה להתלבט לך בין המסגרות. נשמע לי בלגן גדול, בלגן דיגיטלי גדול. יש שם הרבה מאוד בעיות לכאן ולכאן. אבל טוב, מרתק. אהוד בקר, תודה רבה. אני רק אוסיף, אם אפשר, שהמסמך עצמו זמין באתר האינטרנט שלנו. כל מי שמעוניין. אז אתם מוזמנים, שמעתם. מחקר בהחלט חשוב ומעניין. ואנחנו סיימנו, נהיה כאן גם ביום ראשון, בתוכנית אחרונה, לפני הבחירות של פרלמנט צהריים, המשך צפייה מענה, תודה רבה לתמי שמע, על התרגום משפת הסימנים, להתראות.